יאנוש קורצ'אק, רופא, סופר ומחנך, כתב ספרי ילדים, המציא שיטת חינוך מיוחדת לילדים, והיה לפני המלחמה מנהל בית היתומים בוורשה. הוא השאיר לנהל את בית היתומים בגטו וורשה, למרות שהייתה לו אפשרות לעבור לצד הארי, וחברים מכירים הבטיחו להרביע אותו על מנת שינצל. ולא הסכים לעזוב את העיתונים שלו, והלך איתם למחנה המוות. 5 באוגוסט 1942. היה זה יום חם ולא נושא. הושבתי את ילדי הפנימיה הרחק בקצה המגרש. התחילה ההתנה על הקרונות. את המסע פתח קורצ'אק. לא, את המראה הזה לא ישכח לעולם. לא הייתה זו הליכה לקרונות, אלא מחאה אילמת, מאורגנת נגד משטר הרצח. הילדים היו עורכים ברביעיות, בראש צעד קורצ'אק בעיניים רעונות, וכשהוא אוחז בידיהם של שני ילדים. את המחלקה השנייה הובילה סטפה וילצ'ינסקה. הם הלכו למות בעיניים מלאות בוז לרוצחים. הגרמנים שאלו, מי האיש הזה? לא יכולתי יותר להבליג, התייפחתי בבכי למראה חוסר הישע ואפס המעשה שלי מול הרצח הזה. עדותו של נחום רמבה. אנה פרנק, נערה יהודיה מהולנד, התפרסמה ביומנה והפכה לסמל לילדים היהודים שנכחדו בשואה. היומן נכתב על ידה בהיותה במחבו בעליית הגג, שם היא הסתתרה ביחד עם בני משפחתה ועוד כמה מכירים שלהם. באוגוסט 1944 הלשינו עליהם לגסטאפו והם נתפסו. אבל לפני שדיירי המסתור נשלחו למחנות הריכוז, הספיקה אנה להפקיד את היומן בידי אחת הפקידות הפולנדיות אשר עבדו אצל האבא שלה לפני המלחמה. אמא שלה נספתה באושוויץ. אנה ואחותה מתו קרוב לפני השחרור במחנה ברגן-בלזן. אביה ניצל, והחליט להנציח את שמה. הוא פרסם את יומנה אשר תורגם ופורסם בשפות רבות מאוד. הוא הוסרט לקולנוע ולטלוויזיה, והופק בתיאטרונים ברחבי העולם. הבית בו הם הסתתרו הפך למוזיאון על שמה, ובו ביקרו עד היום מיליונים של מבקרים. חנה סנש, שוררת וצנחנית ארץ ישראלית, נולדה בבודפשט ממשפחה מתבוללת. ב-1939, בהיותה בת 18, עלתה לארץ. ב-1941, הצטרפה לקיבוץ שדות ים, קיסריה. ב-1943 התנדבה להיות צנחנית ולצנוח באירופה הכבושה ולהיות לעזר ליהודים. היא הוצנחה ביוגוסלביה, שעתה כשלושה חודשים עם חברי הצנחנים בין הפרטיזנים של יוסף טיטו. היא כל הזמן חתרה להגיע בעזרתם להונגריה. בתחילת יוני 1944 חצתה את הגבול להונגריה ומיד נתפסה, כשמכשיר הקשר בידה. היא עברה לבית הסוהר, עמדה בעינויים קשים ובאיומים על חיי אמה, אבל לא גילתה את צופן המשדר שהגיעה. מאסרה ארך 5 חודשים. במשפטה הביאה בתוקף ובאומץ את אמונתה כיהודייה. בנובמבר 1944 הוצאה להורג בעירייה. אלי אלי שלא ידמר לאור הצנחנים אשר נשלחו מהארץ וצלחו באירופה, תפקידם היה להגיע לעזרת
הקהילות היהודיות השערבי בשביל השבא. יש כוכבים שורם מגיע ארצה, כאשר הם עצמם כבר עבדו ואינם. יש אנשים שזיו זכרם מאיר, כאשר הם עצמם אינם יותר. רות אלה מביקים בחשכת הלילה, הם הם שמירים לאדם את הדרך. חנה סנש. מיליון אחת, שניים, שלושה, 6 מיליון צעדו עלי כליון. ניסיתם לחשוב, לדמיין ולתאר, זה הרי כמו כל תושבי המדינה ועוד יותר. אני עדיין מנסה לתפוס במוחי את המספרים, וממלא בדמיוני המוני עולמות וחדרים. אני רואה מרחבי שדות ואוקיינוס רחב המתרפק על החוף, ומחפש משהו שימחיש את הכמות שאין קץ לה בסוף. אבל המיליון הוא מעבר לכל דמיון, ואני מדמיין שיירה שמיליון ילדים אשר עם הדובי שלהם צועדים, ושיירה שמיליון ילדות המאמצות אל חזן בובות דהויות. אכן המספרים לא נקלטים במוחם של בני תמותה, ולכן שיש המיזים לומר שהשואה בכלל לא הייתה. אך אני אותם אוסיף ואמנה ואספור משנה לשדה ומדור לדור. ממרוב הרוצחים החשבון כבר נסגר, ואת המתים בי נשבעתי עד אין נצח אזכור. עד עולם אוסיף לספר גבורתם, ועד הנצח בי נשבעתי לא אכסה על אדם. לזכור ולא לסלוח.